הצעת חוק חדשה עולה היום לכותרות, איסור על חקירה פלילית נגד ראש ממשלה מכהן בעבירות קלות. שלום, יניר קוזין כתבנו. שלום, הדס. מאחורי החוק הזה, הצעת החוק הזו, חבר הכנסת דוד אמסלם מהליכוד. כן, חבר הכנסת דוד אמסלם מבשל את הצעת החוק הזאת כבר כמה ימים, והיום היא ככה מתפרסמת. בעצם הרעיון הרציונל של חבר הכנסת אמסלם מאחורה היא שבעצם ראש הממשלה לא יוכל לעמוד תחת חקירה פלילית במהלך כהונתו בעבירות שהן עבירות קלות, כך הוא מגדיר אותם, שהעונש המאסר שלהם הם עד 6 חודשים. נציין שהרבה מאוד חקירות מתחילות כחקירות קלות ומתגלגלות לאחר מכן, אבל מבחינת אמסלם זאת השיטה. הוא אומר שבעצם הרציונל עומד מכך שבשלושת העשורים האחרונים ראשי ממשלה כל הזמן נמצאים תחת אימת החקירה הפלילית. הוא גם נותן דוגמה של ראש ממשלה שיושב בכלא, לא כמשהו חיובי לשלטון החוק, אלא דווקא כמשהו שלילי. והוא אומר צריך לתת לראש הממשלה את היכולת למשול, לנהל את המדינה בלי החשש הזה, ובעצם לשים, אם יש איזושהי חקירה פלילית שעומדת שם, פשוט להקפיא אותה בזמן כהונתו, תהיה ארוכה ככל שתהיה. אנחנו יודעים שבישראל אין הגבלת, היא תחכה לו, והוא אומר שבזמן הזה גם לא יהיה איזשהו צבירה של זמן, כלומר לא יהיה לו באמת את העניין הזה שלומר יש התיישנות, זה בעצם ההתיישנות הזאת לא תספר לו כראש ממשלה, וזה שם את ישראל במקום, אני מאמין, לגבי חבר הכנסת אמסלם, כמו בצרפת ששם הנשיא לא יכול להיחקר, או כמו בגרמניה שרק הבונדסטאג מאשר את הדברים האלה. כמובן שבהצעת החוק הזאת יש בעיה, בעיקר בגלל התזמון שלה, שאנחנו יודעים שיש חקירות סביב ראש הממשלה וסביב אנשי פמלייתו. אומר חבר הכנסת אמסלם, כל הזמן יש חקירות, תנו לי פעם כשאין חקירה, אז אציע את הצעת החוק הזאת, וכרגע זה עומד לפתחה. שלום לכם, חברי הכנסת איתן כבל, המחנה הציוני, יושב ראש ועדת הכלכלה, וחבר הכנסת רועי פולקמן, יושב ראש סיעת כולנו. יש מאחורי ההיגיון הזה, סביר להניח שבגלל שחבר הכנסת אמסלם הוא מהליכוד, יש לו אינטרס, אבל יש משהו במה שהוא אומר. ראשי ממשלה משקיעים המון זמן, המון אנרגיה, המשטרה משקיעה המון זמן ואנרגיה, בזמן שהם צריכים באמת לנהל פה מדינה. תראה, אני אומר את זה כך. קודם כל, יש תחרות כנראה בליכוד, מי יהיה יותר חנף לראש הממשלה, וזה בסדר, לגיטימי. אני לא... אצלך זה הפוך, דרך אגב. כן. מי יותר פחות מתחנף. צריך אולי למצוא את האיזון באמצע. נכון. אבל לגופו של עניין, תראה, זה לא נושא חדש. אני אומר את זה גם אחרי יניר, זה כבר עלה. דרך אגב, בתקופה שהיו העניינים הנוגעים לראש הממשלה, לא, לאולמרט. נכון. אם אינני טועה, הייתה זו דליה איציק, אם אינני טועה. וחבר, כן, שביקשו להעלות את זה. עכשיו אני אומר את הדבר הבא. זה קודם כל דיון לגיטימי. אני לא בא ומנסה לומר, עקב העובדה שמציע את זה חבר הכנסת מהליכוד, הנושא פסול מלדיון. יחד עם זאת, אני כבר אומר קטגורית. בכל מקרה, יש לקיים דיון ציבורי, ובהתקיים דיון ציבורי, בכל מקרה, זה אם יחול, צריך לתת לזה מרווח של קדנציה, אם לא שתי קדנציות. זאת אומרת, לתת את הזמן הזה, שזה לא יהיה במצב שזה תפור למאן דהוא. אוקיי? זאת אומרת, אם רוצים באמת ובתמים לבוא ולומר, וואו, יש סיטואציה, חשבנו שבנינו את הארץ הזה שלא יהיו גנבים ישראל יהודים והכל יהיה פה נהדר, מסתבר שיש, גם ראשי ממשלה לצערנו, ולכן בנסיבות המתקיימות צריך לייצר את הפלטפורמה שלא כל אחד ייתן מה שנקרא בדברי ההסבר את אשר הוא רוצה, אבל בכל מקרה, בכל מקרה, אני, אם הייתי בסופו של הולך על מהלך כזה, הייתי אומר שזה ייכנס רק לא פחות מעוד שתי קדנציות. זאת אומרת, הצעת חוק עתידית, שאנחנו יודעים שיש הצעות חוק כאלה שקורות, שנדונו כאן בכנסת כמה פעמים, אתה תומך בהצעת החוק? בינתיים זה, אני רואה רק כותרות, וכמו שאמרנו, זה לעתים בתקופה האחרונה קורה לא מעט, רואים כותרת ובכלל לא ברור על מה מדובר. אז יש פה המון שאלות, אני מסכים שהדיון הוא לגיטימי, יש פה הרבה שאלות שעלו. אני למשל אומר, אולי נחבר את זה לקצובת כהונה. כי יש היגיון במה שאתה אומר, אם אתה אומר בן אדם הוא 4 או 8 שנים, ואתה אומר זה לתקופה, אם בן אדם הוא 30 שנה, אז מה אנחנו ניישן כל עבירה 30 שנה? לכן יכול להיות שזה כרוך. האם במדינות, אני לא יודע מה מקובל במדינות אחרות, אולי במדינות אחרות זה באמת הולך במדינות שברור שיש תקופה מוגבלת, אולי זה גם הולך שאם יש זמן מסוים עד סיום כהונה, אז לא, אולי זמן מסוים כן, כי זה שאלה כמה זמן עבירה, אתה לא חוקר, יש חקירה שאם אתה תדחה, כבר לא תהיה רלוונטית. אבל מה שברור... ולכן יש פה דיון, אני חושב שכרגע זה בשלב הכותרות, כמו לצערי יותר מדי חוקים, גם במושב האחרון, היה את סיפור בגץ וחקים, והיה, יש עכשיו את סיפור... אני חייב לומר, אנחנו בערב תקציב,
ואני רואה גם הרבה עבודות שנעשות בוועדת הכלכלה. אני יותר חשוב לי כרגע לטפל במכון התקנים ובקצבאות של הקשישים. אני חושב שיש הרבה דברים שאזרחי מדינת ישראל צריכים שיקרו. אני חושב שראש הממשלה יודע לעבוד יפה מאוד, רואים אותו. אני לא בטוח שזה הדבר שהכי דחוף כרגע. אם הצעה כזאת תעלה, אז כולנו ייקחו את המקום שלהם בתור מי שיכול להתנגד לחקיקות שקשורות לבית המשפט העליון ולדמוקרטיה, וישימו כמו מקל. בכל דבר שקרה בקואליציה האחרונה, אנחנו היינו הראשונים שלקחו את ההצעות האלה, למדו אותם, בדקו מה עומד מאחורי. ואני אומר עד היום, 70% מהדברים האלה לא קודמו, 30% קודמו, אנחנו לא פוסלים שום דבר על הסף עם אף שותף, בוודאי לא שותפים בכירים מהליכוד, אבל נראה לי מוקדם מדי הסיפור הזה. ובטח לא הדבר הדחוף ביותר על סדר היום הציבורי של מדינת ישראל. טוב, אז בואו נדבר על הדבר הדחוף ביותר על סדר היום הציבורי של מדינת ישראל, תקציב 2017-2018. משרד האוצר מפרסם את הצעת התקציב, והיא אמורה לעלות לדיון השבוע כבר בישיבת הממשלה. בבקשה, אתה קודם כל נציג הריבון? לא, הממשלה. אין ספק שאנחנו גם בתקציב הזה מביאים לא רק תקציב אלא חוק הסדרים מאוד גדול, כי באמת באנו לעשות שינויים, לזעזע את המערכת. וחלק מה... אני רוצה לדבר כאן עם אנשי הצפון שמזועזעים מהמערכת, כי הם דחתה את תוכנית הצפונית. לא, ממש, מכיוון שאני מלווה תוכנית הצפון כחצי שנה ויותר על הפרטים שלה, אתמול קיימנו ישיבה עם עיריית חיפה על חלקה של חיפה, כי היו הפרדות מסיבות דרך אגב פוליטיות בין תוכנית צפון וחיפה, וברור שיש על זה אג'נדה, ותהיה תוכנית צפון. המספרים שנזרקו בתקשורת לא היו מעולם על סדר. 18 מיליארד שקלים לא היו. אני לא ראיתי מעולם כזה סכום. אני מלווה את הכתיבה של התוכנית הזאת במשרד הכלכלה כבר תקופה ארוכה, עוד לפני שדרי עזב את תפקידו. בסוף התקציב הזה, המטרות שלו, הדברים העקרוניים שעליהם גם כולנו נלחמת כל הזמן, וזה טיפול בצמיחה, ויש שם את סוגיית, בעיקר את מס החברות וצעדים של השקעות בתעשייה, יש את סוגיית צמצום הפערים ואת יוקר המחיה, השקעה בחינוך במערכת הציבורית, בבריאות. בשורה התחתונה, הגידול בתקציב האזרחי כאן הוא חסר תקדים. ההגדלה מעבר לטייס האוטומטי של 16 מיליארד שקלים, ולכן כל הדיבורים על קיצוצים הם לא נכונים, יש התייעלות, אבל בסך הכל, תקציב משרד הבריאות, השיקון, החינוך והרווחה, גדלים באופן דרמטי. ולכן שם לא יהיה קיצוץ רוחבי? לא רק שלא יהיה קיצוץ, יהיה גידול בעשרות אחוזים מעבר לטייס האוטומטי. אתה יכול לומר היום שבעצם במשרד הרווחה ובחינוך לא יהיה, הם לא יהיו חלק מהקיצוץ הרוחבי? הקיצוץ הרוחבי הוא התייעלות, שעון טופ, למשל, משרד החינוך אומרים לו, תייעל, זה בשיטה התקציבית, אנחנו קראנו לזה ראש זנב. אתה אומרים לך תתייעל, on top לתוכניות, שזה סייעת שנייה, חוג לכל ילד, כל הדברים okay. הגדולים שאנחנו מביאים זה on top. כלומר, בנטו, התקציבים של המשרדים האזרחיים גדלים באופן דרמטי מעבר, ואני מדגיש, מעבר לטייס האוטומטי. עכשיו, זה הסיפור האחד של התקציב הזה. המון כסף למשרדים האזרחיים. הסיפור השני של התקציב הזה הוא היכולת ללכת על רפורמות גדולות. מכון התקנים, בנקים, חברות הביטוח והרפואה הציבורית. עכשיו, זה מייצר מפעל הפיס. הדיור גם, ברור. הדיור, אבל אני רגע הולך על המקומות שנקרא להם, יש פה את בעלי האינטרס. ולכן הצעקות שאנחנו שומעים עכשיו בתקשורת. כי באמת שר האוצר כחלון, כמו שהוא מוכן להתעמת עם מפעל הפיס, ועם שכר הבכירים בבנקים, ועם הבנקים, יש נכונות לגעת במקומות. דרך אגב, גם מחיר למשתכן, אתם לא יודעים איזה הלאום של קבלנים, שאומרים, מה, אנחנו בנינו ואלינו מחירים ואלינו מחירים. יש פה סגמנט שהוא סגמנט מסוים, הוא לא פותר את כל בעיית השוק. לזוגות צעירים, זה מהפכה. עכשיו, כל תוכנית כזאת, יש מי שנפגע ממנה בשוק. ולכן יש צעקות, אבל התקציב הוא גידול בהוצאה האזרחית, והוא צמצום פערים ויוקר מחייה. אז בוא ניתן לאופוזיציה להשמיע את דבר. זה לא, אני לא מדבר בשם האופוזיציה ברגע הזה. אני עדיין לא, באמת אומר את זה. גם בגלל העבודה שלי בוועדת הכלכלה טרם, באמת הספקתי להתעמק בדוח. אני כן, בתקציב, הצעת התקציב כמובן, ושתי נקודות שצדו את עיניי, זה נדמה לי, אני לא יודע אם זה, אפילו אם זה חלק מהחוק ההסדרים הקיים, זה התוספת של אחוז, שזה אני מתנגד לזה. אני חושב שזה מאלף ואחת סיבות. אני חושב שפה מחטיאים מטרה, זה בא לברך ועלול למצוא את עצמו. תוספת של אחוז למי שיש לו דירה שלישית, נכון, צריך לשלם אחוז נוסף. נכון, זה, אתה בא לברך ומוצא את עצמך מקלל ברצון לראות תוכנית כוללת של הגדלת היצע הדיור. והדבר השני זה מפעל הפיס, שאני תומך לחלוטין בהצעה כפי שלפחות נראית בימים אלה. גם דרך אגב, בוועדת הכלכלה לפני כחודשיים ימים, כמדומני, חברת הכנסת מרב מיכאלי ועוד חברי כנסת נוספים קיימו בוועדה אצלי דיון מעמיק, ואנחנו ממשיכים להתכוון. על הימורים בלתי חוקיים? הימורים בלתי חוקיים בכלל. וההימורים החוקיים.
בתוך... נכון, יש שאלות גדולות מאוד מאוד שנובעות מהעניין הזה. אתה מוציא אותם ממסלול אחד, אתה בעצם מכניס אותם לתוך המסלול ההימורים הבלתי חוקיים. ואיפה, מצד שני, מצד שני, איפה מונחות רוב המכונות האלה? ובשורה העליונה מעל כל זה. אחרי הכל, גם אם הם עוברים להמר במסלולים בלתי חוקיים, מה המקומה של המדינה לייצר מצב בלתי מוסרי בסדר גודל שכזה? זה דיון באמת מעמיק, מעלף, שנצטרך לקיים עליו, אבל בגדול אני תומך בעניין. אני יודעת שאתם קצרים בזמן, ואני רוצה עוד שנספיק לדבר על תאגיד הציבור, התאגיד הציבורי החדש. היום בעיתון הארץ, כותרת גדולה, ראש הממשלה מתנגד לזה, הוא גם אומר את זה בכל רם, לא, כבר לא בהדלפות מתוך ישיבות הממשלה, זה בעצם פרויקט שאתה עבדת עליו באופן אישי מאוד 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 ברצינות. נכון, שנים, הרצינות. שנים אני עובד על העניין הזה, כמי שבאמת יצא לי זכות לכתוב את החוק, להיות מכותביו, ממש, אני מדבר לא כאמירה באלמה, וכמובן, מרב הקרדיט לשר גלעד ארדן, שהיה לו את האומץ גם להניח, וכשאתה קורא את הדברים של, של ראש הממשלה, אתה מבין אף יותר את, ויודע להעריך את העובדה שהוא הניח. עכשיו, אני אגיד את זה כך, אני מתנצל, ראש הממשלה כבר אמר לי את זה בתקופת המסע ומתן, ואני אומר יתרה מכך, אפילו אם לא היה אומר, כל האופן שבו הוא התנהל מאותו לילה, שבעצם הבנו שהוא רוצה לדחות את זה ל-2018, הייתה לזה משמעות אחת, הרצון שלו לגרום לחיסול התאגיד השידור הישראלי חדש. יתרה מכך, זה רק מעמיד באור מביך את הודעות משרד ראש הממשלה, הודעות משרד התקשורת, לגבי העובדה שממש ממש אין שום כוונה לגרום לכך שהתאגיד השידורי לא יצא לדרך. זאת אומרת, יש כבר שנים לא נראה תרטה דסטרה כמו העניין הזה. הודעת ראש הממשלה שבעצם אומרת, אני, מה אני אומר בעצם גם לחבר הכנסת פולקמן? כי לשר האוצר יש אולי את התפקיד הכי מרכזי לצד השר בנט, ולצידו של ליברמן, כן, אני אומר את זה, השלישייה הזו, כדי למנוע את הרצון, אתה הגלוי של ראש הממשלה, להביא לחיסולו של תאגיד השידור. אני רק אגיד ככה, אנחנו כבר הצטרפתי למאמץ שמוביל אותו חבר הכנסת כבל תקופה מאוד ארוכה עבור התאגיד הזה, הגענו בישורת האחרונה, גם באירוע האחרון של הדחייה, אמרנו בצורה מאוד ברורה. קודם כל, התקציב זה שיטה אחת. רשות השידור לא מתוקצבת בתקציב 17-18. לא מתוקצבת. ולכן היכולת להפעילה לאורך זמן לא קיים, כי אין. אפשר למשוך חודשיים, שלושה, אבל לא יותר. היא לא מתוקצבת בכלל בתקציב, זה אחד. שתיים, אמרנו, אנחנו לא מוכנים לדחייה הזאת. הן מהטעמים שהתהליך הזה כבר הושקע בו מה שהושקע, ושתיים, כי צריך להיות גוף שידור עצמאי איכותי. ולכן עם כל הדיבורים, אני מבין, אני מכבדת מאוד את ראש הממשלה, אני חושב שעם כל הכבוד, תאגיד השידור הוא לא של ראש הממשלה, הוא לא של מפלגה, הוא של הציבור. הכנסת עשתה את עבודתה, כאן זה בדיוק התפקיד של הכנסת, כגוף מפקח וכגוף דואג שהממשלה גם תשמור בקווים כזה, ואנחנו נעשה את המקסימום. אני אסייע ככל שאני יכול כחבר בוועדת הכלכלה, שהדבר הזה כמובן יצא לדרך. בלמים ואיזונים, אנחנו צריכים להיפרד מכם. רק שאלה אולי, שאלה אחת, אימור קל שלכם. תאגיד השידור הציבורי, יצא לדרך או לא יצא לדרך? יצא לדרך. יצא גם יצא. בזמן. יצא בזמן ויצא לדרך. חבר הכנסת איתן כבל, המחנה הציוני, חבר הכנסת רועי פולקמן, כולנו, תודה רבה לשניכם. עוד מילה על מפעל הפיס, אנחנו שומעים את שר האוצר משתמש במילים באמת קשות, כסף מזוהם, זה חריג, זאת אומרת, זה באמת מלחמה ראש בראש עם מפעל הפיס. כן, באמת, את יודעת, הדס, זה קצת מוזר, כי באמת מפעל הפיס במשך שנים הלך יד ביד עם משרד האוצר ועם מדינת ישראל, ובאמת נכנס שם לחרך, בו מדינת ישראל לא יכלה לספק באמת את השירותים לרשויות המקומיות. מקומיות, כמו אולמות ספורט וכיתות, בניית כיתות ממש בפועל, ופתאום יש איזושהי התקפה על מפעל הפיס. שר האוצר כחלון מסמן את מכונות המזל כעניין הבעייתי ביותר, אבל אנחנו יודעים שכל ההימורים החוקים בישראל יש איתם בעיה, אנשים באמת מתמכרים לדבר הזה, הם לוקחים גם הלוואות, וכנראה, ואת יודעת, אחת האמרות שאומרים שאם זה לא יהיה הימורים חוקיים, זה יהיו הימורים בלתי חוקיים, רוב האנשים הם שומרי חוק, ובגלל שהמורים הם חוקיים, הם הולכים לשם. מפעל הפיס עולה כל הזמן להנחתות, רוצה להתנתק ממשרד האוצר. כרגע, המאבק הזה זה ששר האוצר הוא המחליט, יהיה רישיון למפעל הפיס, וכנראה שהוא יהיה בלי מכונות מזל.
רצית להוסיף בעניין הזה? כי אנחנו ממש צריכים לסיים. א', יש הבדל בין אותם מוצרים שמייצרים התמכרויות, ומכונות המזל זה אחד מהם. הייתה הפקרות מוחלטת בהתנהלות של מפעל הפיס, כולל הכנסה של מוצרים מזיקים, ובעניין הזה שמים סוף, וכל ההפחדות אין להם על מה להתבסס. טוב. תודה רבה לשניכם, יניר קוזין וחבר הכנסת רועי פולקמן. רק ניתן פה את תגובת מפעל הפיס. דירקטוריון מפעל הפיס החליט להורות להנהלת מפעל הפיס לנתק כל קשר עם משרד האוצר ולהמשיך להעביר הקצאות לנושא חינוך, רווחה ותרבות לרשויות המקומיות. החלטת הדירקטוריון קובעת שכל שקל שיגרע ממפעל הפיס ומתוכניות הבנייה של מוסדות חינוך, האוצר יצטרך לממן מתקציבו. הרשויות המקומיות לא יוותרו על שקל שמיועד לבניית מועדונים לנוער ולגמלאים ומיזמים נוספים. הדירקטוריון קובע שהמדינה לא מטפלת בבעיה העיקרית והיא שוק האימורים הבלתי חוקיים. לפיכך, תוכניות האוצר יובילו אוכלוסיות גדולות לאמר, והכסף מגיע בסופו של דבר למשפחות הפשע ולעולם התחתון. זו לשון הודעה.